באותה שבת שחורה, ב-7 באוקטובר, אורן בניטה נותר הפרמדיק האחרון במפלסים. תוך כדי שהמחבלים חדרו לקיבוץ שבו הוא מתגורר, כשאשתו וילדיו סגורים בממד, אורן יצא החוצה והחל לסייע לפצועים תחת ירי. במסגרת פרויקט מיוחד, כתבתנו נעמה קדוש יצא לסקר את סיפורי הגיבורים שנותרו מאחור, שהעניקו סיוע רפואי והצילו חיים תחת אש. מלאכים בלבן, הסיפור של אורן בניטה. שום דבר לא הכין אותנו לשביעי באוקטובר. זה משהו אחר לגמרי. זה השער שממנו אתה הולך וחוזר. כן, מהשער הזה יצאתי כמה פעמים. וכל פעם בהרגשה שיוצא ולא חוזר. וכל פעם שאני חוזר אני מביט למעלה וזה... אני אומר וואו, חזרתי. אורן בניטה עובד במד"א 30 שנה. באותה שבת שחורה הוא מבין מהר מאוד שהוא האמבולנס היחידי שנשאר בגזרה. מתעוררים ב-6:25, נשמע קולות של צבע אדום, התחילו פיצוצים. אמרתי לאשתי להיכנס לממד והארתי את הילד. אמרתי לו קום, כזה פרצה מלחמה. שומע בעיטה חזקה בשער, אני שומע את השער נפתח ואני שומע צרחות מבחוץ. אני מסתכל מהחלון של המטבח ואני רואה צועקים פצועים פצועים וצורכים את השם שלי. אני רואה אותם מדממים והם נזרקים נשכבים בסלון. קצת תלם, שנייה וחצי וקדימה, צריך להתחיל לעבוד. הם היו חברים, כאובים, צורכים. שאלתי אותם מה קורה בחוץ וכבר במבט שלהם הבנתי. הם אמרו לי שכל הקיבוץ שורץ מחבלים. תוך כדי אני מחייג למוקד של מד"א, הסברתי להם שיש לי פה שני פצועים שאני צריך פינוי דחוף בשבילהם לבית חולים. אמרו לי, אורן, אין סיכוי, תצטרך להחזיק אותם. הם הסתכלו אחד על השני, כבר הם היו בשלב שהם נפרדים אחד מהשני. הם חשבו שהם לא יצאו בחיים. ואז אני מבין שאחד הפצועים, היד שלו מתחילה להשחיר, ואני יודע שאם אני אשאר איתו פה, ואני לא יודע עכשיו כמה זמן, הוא יאבד את היד. בינתיים הקרבות ממשיכים. הילד שלי הוא בן 18 לפני צבא. הוא אמור להתגייס חודש אחרי. הוא מוציא סכינים. הוא עומד בחוץ, ליד זה עם הנשק, ואמר לי, אבא, אל תדאג. אם הם באים, גם אני פה. היי, אתם מכירים, בואו. מה נשמע חמוד? הכל בסדר? איך היה? רגיל? רגיל זה דבר טוב. אנחנו מסתכלים אחד על השני, עושים אחד על השני שקט, ויורדים בשקט למטה. איך שהם נכנסו... רק אדרנלין פה אין לך בגוף. אתה לא חושב על כלום, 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 כלום. וזה זה משהו שכאילו... זה לא נתפס לך. הרגע היה לך בגוף האחרונה, אתה יושב, מוצא את עצמך חודש ומחזיק אנשים שלא ימותו. זה לא משהו רגיל. אני מתחיל להתארגן, אומר, קדימה. לוקחים את הפצועים, ואנחנו... מתחילים לנוע לכיוון השער, אסור לנו להוציא את האמבולנס. אם אנחנו מוציאים את האמבולנס, אנחנו חוטפים. אני מגיע לשער, ואז אני רואה מחזה מטורף. בשער, חלק ממחבלים שחיים קשורים. ופשוט רצף של כל השער עד לצומת, מכוניות צרופות, עדיין בוערות, גופות תלויות על המכוניות, על הכביש
אתה לא מצליח לעבור מלא גופות. אני במבט מסתכל אם אני רואה משהו שבר הצלה. לא, לא היה שם. מעלים אותם לרכב צבאי והם יוצאים לפינוי לבית חולים. זה מין יורדת אבן. הם בסדר, יציבים, נוסעים לבית חולים עכשיו, חוזרים הביתה. אני רוצה להגיד לך פשוט תודה. אין ספק שיצלת לי את החיים, באמת. אני די בטוח שאני לא הבן אדם הראשון שיצלת לו את החיים, כי זה העבודה שלך. אבל נראה לי שבמצב הזה שאנחנו היינו בו, אז זה משהו שהוא קצת יותר משמעותי. אני מעריך אותך בטירוף, ותודה. זה הסיפוק בסוף מהעבודה הזאת. כשאתה רואה אותם על הרגליים, קמים, עוד חוזרים להילחם. אין יותר כיף מזה. זה מה שאני יודע. רק להציל חיים. אני יודע עוד דברים, אבל בזה אני חושב שאני צברתי הרבה ניסיון, ובזה אני טוב.